היום הזה חזרנו ואנחנו אומרים שלום בלילה טוב, אריאל בולשטיין, ישראל היום, אריאל שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. דיברנו בהפסקת הפרסומות, אמרנו, איזה כיף לרוסים, הם גם יודעים מתי יהיה להם בחירות, והם גם יודעים כבר מי ינצח שם, נכון? בשבוע הבא. כן, השאלה היא בעצם מה המספרים. פוטין שואף למטרה אחת, 70 כפול 70, זאת אומרת 70% השתתפות ו-70% תמיכה מתוך אלה שיגיעו, מתוך פעולה מתמטית פשוטה, במקרה וזה 70 כפול 70, יש יותר מ-50% מהרוסים שיתמכו בו. טוב, עכשיו בוא נדבר על כל מיני פרשיות ומרכיבים סביב הבחירות האלה, ובראשן כמובן ניסיון ההתנגשות בחייו של המרגל הרוסי. שמתי לב לדבר מדהים, הרוסים לא מכחישים את עצם העובדה שהם עומדים מאחורי הביצוע. הם רק רומזים למערב דבר מאוד פשוט, תביאו לנו את ההוכחה. על ידי כך בעצם פוטין יכול לרקוד על שתי החתונות, לרמוז לקהל בפנים, אצלו, ברוסיה, שכל בוגד בסופו של דבר יואנש, ומצד שני, לא לטול באופן רשמי את האחריות. על ידי כך הוא כמובן משחק אותה במגרש הפנימי, ומגביר את הפופולריות שלו לקראת הבחירות. ויש חשיבות לסיפור הזה בתוך מערכת הבחירות ברוסיה במידה מסוימת? הרוסים התרגלו בעשור האחרון שפוטין גורם להם להרגיש כמעצמת על. מעצמת על שמסוגלת לתקוף יעדים רחוקים מאוד מרוסיה, ומסוגלת להניש את מי שהם תופסים כבוגרים, אפילו בלב ליבה של בריטניה. כן, בוא נדבר קצת על פוטין, ואולי כהקדמה לכך, גם הטון שלו אנחנו מזהים השתנה בשבועות האחרונים שלפני הבחירות. בוא נשמע קטע מהדברים שלו. Это называется ответ на встречный удар. То есть, если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства. Тогда хочу задаться вопросом. А зачем нам такой мир, если там не будет России? אז פוטין מדבר על סוגיית הגרעין, והוא אומר, אסון כלל עולמי, זאת המשמעות של תגובה רוסית במקרה כזה. הוא מדבר במילים שאף אחד לפניו לא דיבר. אפילו בתקופת המלחמה הקרה, כאשר היה ברור בעצם ששתי המעצמות מסוגלות להשמיט אחת את השנייה ואת כל העולם, אף אחד לא דיבר על האופציה הזו כעל תסריט אפשרי. יש פה בהחלט הסלמה דרמטית של הטון, התוכן אולי לא השתנה, כי היה ברור שכל אחת מהן, גם ארצות הברית וגם ברית המועצות וכיום רוסיה, מסוגלת להשמיד את העולם, אבל להעלות את זה כתסריט ריאלי, דבר כזה עוד לא היה, ואני מפרש את זה שוב כאמצעי של פוטין לגייס את התמיכה בו לקראת הבחירות. הרי לא צריך לשכוח, בעשור האחרון אין הישגים של ממש עבור האזרח הרוסי. מצבו הכלכלי לא משתפר, בדרך כלל בדיוק להפך, יידרדר, ואז כדי להרגיש את הגאווה, את תחושת ההשתייכות למשהו הרבה יותר גדול ממצבו האישי, הוא חייב להרגיש את עצמו כחלק מאותה מעצמה עולמית שמסוגלת להנחית מכה אפילו על ארצות הברית. הרוסים מתבטחים שיש תחרות מתמדת בין המקרר לבין הטלוויזיה. במקרר, ככל שחולפים הימים, יש פחות ופחות. מהטלוויזיה, הרוסי הממוצע שומע שמדינתו אך מתמצמת ומתעצמת. כל עד אנחנו בתקופה של פוטין, כנראה הטלוויזיה מנצחת את המקרר. זאת אמירה שהיא גם מעניינת, אפרופו הפגישה הצפויה בין נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ למנהיג צפון קוריאה. בהקשר הזה הרוסים יכולים רק להסתכל בהתפעלות על כך שבאמת השיטה של טראמפ, ככל שאנחנו יכולים להבין, עבדה. אותם איומים שהרוסים כל הזמן ביקשו להגיד, אין אופציה צבאית, אין אפשרות לאיים על צפון קוריאה. אז הנה זה יכול לעבוד. עובדה, עבד. אריאל בולשטיין, ישראל היום. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה. תודה רבה.